טוב לכם, מהדורה מוקדמת ליום שלישי, הרבה עניינים לפנינו. בהמשך אנחנו נעסוק בהרחבה במחדל אמש בבסיס נבטים של צהל, בהפצת הפייק ניוז נגד החיסונים והולכת השולל של הרב יובל אשרוב, וגם נהיה עם מיזם מיוחד לחיילי המילואים שמציע לכם כסף שיעזור לכם לגבש את החבר'ה מהיחידה. אבל קודם אנחנו פותחים עם עדכוני החדשות. מצטרף אלינו עכשיו יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, איתן. כן, אז קבינט הקורונה מתכנס הערב לדיון על פתיחת מערכת החינוך. מה קורה שם? כן, ממש בעוד כחצי שעה, פתיחת מערכת החינוך, כאשר על פי המתווה המוצע של משרד הבריאות, וכנראה המסתמן שיגיע, מערכת החינוך בכיתות א' עד ד' וי' ומעלה יפתחו בבתי ספר בערים ירוקות וצהובות, בערים כתומות, זה יהיה תלוי האם הציון שלהם הוא 6.5 בציון הרמזור, ויש להם לפחות 50% מחוסנים מקרב גילאי 50 ומעלה, 70% מחוסנים לפחות בגילאי 50 ומעלה, זה יהיה הקריטריון לפתיחה שלהם בשלב הראשון. עוד אין צפי, עוד לא מדברים על פתיחה בערים כתומות עם ציון 6.5 ומעלה, וכמובן גם ערים אדומות. כן, כשבינתיים הנהלת ההורים הארצית עולה לירושלים למחות נגד המתווה המסתמן. כן, יש לא מעט טענות שרוצים לפתוח יותר, לפתוח פחות, גם המתווה המסתמן עצמו הוא עדיין לא הוכרע והוסכם, כאשר גם שואנו את השר גלנט, אומר בוידיעת בשבע, שהוא טוען בכלל שמקורות ההדבקה, 90% מקורות ההדבקה הם לא בבתי הספר, הוא טוען שבתי הספר לא היו קר להדבקות והם מקום בטוח, כך שיש גם דעות סותרות בתוך הממשלה, בין משרד הבריאות, ואולי גם הרשויות המקומיות שמכירים בכך שיש לילדים השפעה מאוד גדולה להפצת המגפה, הנגיף, בדומה למבוגרים, ואולי אפילו יותר מכך, ובמשרד הבריאות, החינוך מאוד מאוד לא מיישרים קו ולא משוכנעים בקביעה המומחים של מערכת הבריאות, סליחה. כן, לא לגמרי ברור איך זה לא מדבק, אבל נחכה ונראה מה יהיה. בינתיים בחמישי ייפתח המסחר, ובינתיים חלק מבעלי המסעדות מתכוונים למחות שאותם הותירו בחוץ. כן, אנחנו רואים גם צונמי של טענות כרגע, גם בבתי המלון הודיעו שאם הממשלה לא תיענה ולא תיתן להם סטד תאריכים מוצהר, מתי יוכלו לפתוח את בתי המלון למחוסנים לפחות, לאנשים עם תו ירוק, הם יפתחו ביום חמישי לכולם, גם מסעדות, גם חנויות, גם רשתות אחרות. בעצם יש כאן איזו תחושה עכשיו של, אנחנו כבר מכירים את זה, מסלומים קודמים, שברגע שיוצאים אז מיד כל הסוגים, של ההתקהלויות, בין אם זה אירועי תרבות שכבר הודיעו שהם יפתחו בניגוד לתקנות, בין אם זה המסחר, בין אם זה מסעדות, בין אם זה בתי מלון, וגם גני ילדים, מורים, בתי ספר, כל אחד תופס טרמפ על העגלה ומצהיר שהוא יפתח בניגוד לתקנות, בניגוד לחוק, ובהתאם, ובכלל זאת אומרת, יצפצף על הנחיות הקורונה, אנחנו כבר מכירים את זה, היינו בסרט הזה, אנחנו זוכרים איך הוא נגמר, רק צריך לקוות שהפעם הוא לא יגמר בצורה דומה. כן, באמת צריך לקוות שלא ייגמר בצורה דומה, ואולי נקודת האור. פייזר פרסמה מחקר ראשוני שבו השתתפו כ-100 ילדים בארצות הברית, והוא מראה שהחיסון יעיל. כן, מדובר בפאזה הראשונה של חברת פייזר, מתוך 3 פאזות שהם לקחו את החיסון ובדקו ילדים בגילאי 12-16, האם החיסון יעיל עליהם, האם הוא פוגע בטיחותית או האם הוא בטיחותי להם. הממצאים של המחקר הראשון מעלים שאין כל פגיעה ויש יעילות בדומה למבוגרים ובדומה לנערים בגילאי 16-20, אלו בשורות טובות מאוד. כעת פייזר צריכים להמשיך בניסוי ב-2-3. אני רק מציין שהחיסון, הניסוי כלפי ילדים הוא מורכב יותר, וזאת כשיתוף הפעולה של ילדים הוא פחות מאשר שיתוף פעולה של מבוגרים, אולי גם יש פחות היענות מאשר מבוגרים בילדים שיודעים שהתחלואה, עד שכמה שידעו לנו, היא לא תפגע בהם בצורה קשה אם בכלל, ולכן זו באמת בשורה טובה שמגיעים לשלב הזה, מגיעים לרגע הזה, ואנחנו מחכים ומקווים שכבר בשבועות הקרובים, בתוך חודש, חודשיים, אולי אפילו לפני, נוכל לדעת שאפשר לחסן גם את הילדים הצעירים יותר מתחת לגיל 16, לפחות בין 12-16. כן, בהחלט בשורות מעודדות. יאיר קראוס, תודה רבה. תודה. בבקשה. לעניין הבא, הבוקר כמה החלטות משפטיות שנויות במחלוקת. מוטי קסטל, מה הבאת לנו היום? שלום ליטל. כן, הבוקר שופטי נתניהו דוחים למעשה את בקשת פרקליטי ראש הממשלה לחשיפה של מסמך ספציפי אחד בתיק 4000 לגביו ניתן שהוא אישור היועץ המשפטי לממשלה לגבי חקירות של עדי מדינה. למה זה מעניין?
כי פרקליטי ראש הממשלה אומרים, גם לולי השורות הללו שהושחרו במסמך, אותו הם ביקשו, היועץ המשפטי אומר, אנחנו נאשר פעולות חקירה ככל ויהיה צורך בהם, אבל במסמך הזה הוא מאשר רק גביית גרסאות. למרות זאת, מה עשו החוקרים? הם הגיעו לעדי מדינה, תפסו מחשבים, פרצו לטלפונים, דברים שלא היו בסמכותם, ובטענה לגבי המסמך הזה נאמר שבמילים שהושחרו, היועץ חד משמעית למעשה מאשר את טענות ההגנה. כאמור, הבוקר בית המשפט דוחה את הבקשה הזאת של הפרקליטים. בנושא אחר, לגבי בקשת פרקליטי אלוביץ', כן. בית המשפט דוחה את הבקשה לתכתובות פנימיות של השופטת פוזננסקי קץ, שכזכור תועדה בחליפת מילים עם חוקר ניירות ערך. כן. וגם את זה בית המשפט דוחה. עניין אחר לגבי המעלים בבלפור, השופט שחם, שהוא גם השופט במשפטו של ראש הממשלה נתניהו, מקבל חלק מעמדת העירייה לגבי השירותים, המטבח והדברים האחרים שביקשו המפגינים, אבל בשורה התחתונה הוא מקבל גם את עמדת המפגינים, והוא משאיר את האוהלים האלה בשבתות וחגים בלילות, וגם מאשר לחסות את האוהלים האלה ביריות בחורף. כן, כתב המשפט שלנו מוטי קסטל, תודה רבה, ואם הזכרת את היועמ"ש, אנחנו עוברים ישר אליך, על אל ביטון רוזן כתבנו. שוב, התערבות בוטה של היועץ המשפטי לממשלה, והוא קובע היום שבני גנץ, שר הביטחון, לא יכול, אין לו את הסמכות הדרושה לסגור את גלי צהל. כן, אז כנראה שהפעם היועמ"ש לא נמצא על מיוט בכל מה שנוגע להחלטות שלו אל מול אביחי, אל מול בני גנץ. הפעם הוא לא מגבה את ההחלטות שלו, כפי שגיבה ביום חמישי בלילה, הוא למעשה מודיע בצורה רשמית, בני גנץ לא יוכל לסגור או אפילו לפעול ולעשות דברים אקטיביים בכדי לסגור את תחנת הרדיו הצבאית גלי צהל עד לבחירות, לאחריהם, במידה והוא עדיין יישאר בתפקידו, אולי הוא יוכל לפעול כך. יתרה מכך, גם היועץ המשפטי לממשלה אומר שגם שר הביטחון הבא למעשה לא מחויב לפעול כך, וההחלטה הזאת היא בהחלט החלטה משמעותית, כי על סגירת התחנה הצבאית בירחו גם מימין וגם משמאל. וואו, פשוט לא יאמן. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. תודה. משרד הבריאות יוצא בקמפיין נגד הפייק ניוז של הרבנים בנושא החיסונים. קובי בורנשטיין, כתב החרדים שלנו, שלום ערב טוב. שלום וערב טוב. כן, בוא תביא לנו את הסיפור. אז ככה, בשבועות האחרונים בפרט, בחודשים האחרונים בכלל, רבו מקרי הפצת הפייק ניוז נגד חיסונים בכל המגזרים, בפרט במגזר החרדי. במגזר החרדי זה פחות בקמפיין רשתי, קבוצות פייסבוק, זה יותר בתליית מודעות שעליהן חתומים רבנים. נציין שמרבית הרבנים שחתומים עליהם החתימות מזויפות, והרבנים האלה עצמם הלכו והתחסנו, וכמובן קוראים לציבור להתחסן. פן נוסף שראינו זה רבנים שקוראים לדת מאמיניהם שלא להתחסן, ובכך בעצם מסכנים חיים של אלפים. במשרד הבריאות החליטו להילחם בתופעה הזאת, והם יוצאים, אמורים לצאת בימים הקרובים, כנראה כבר מחר, בקמפיין רשת, תחת הכותרת, הפצת מידע כוזב ושקרים מסכנים את כולנו. אותם, בעצם במסגרת הקמפיין הזה, צפוי משרד הבריאות להפיק חוברת מידע, שאלות ותשובות בנוגע לחיסונים, והסברה שהחיסונים לא מסוכנים וכדאי וצריך להתחסן, בנוסף כמובן למכתבים בתמיכת הרבנים, ומודעות רחוב תחת אותה כותרת של הפצת שקרים ומסכנת את כולנו, כן. וכמובן קריאה לכולם להתחסן ולשמור לבריאות. וכמה שזה חשוב, קובי בורשטיין, תודה רבה, תודה. כבר הורגלנו לפריצות של בסיסי צהל בדרום. הפעם ראינו את הפשיעה של הבדואים בנגב מגיעה גם לבסיס חיל האוויר. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, בינתיים צהל פתח בחקירה על המחדל הזה. שלום וערב טוב. בהחלט מחדל גדול אמש בבסיס נבטים, בסיס חיל האוויר של המטוסים הכי יוקרתיים של צהל, ה-F-35, החמקנים. אי שם במרחב הנגב, בסיס שגודלו כגודל העיר תל אביב, רק כדי לסבר את האוזן, ואז נחזור למציאות כפי שהייתה אמש. חבורה של בדואים גונבת אחת מהמכוניות באזור הזה, ומנסה לברוח מהמשטרה. כאשר הם רואים שהמשטרה בעקבותיהם, הם מנסים לפרוץ לתוך בסיס נבטים, והם מנסים את העובדה שבאותו הרגע מהכיוון האחורי, בתוך הבסיס, יוצאת מכונית, ואז הם דולקים בעקבות הפרצה הזאת בשער,
למזלנו הרב, הצבא ערוך לכך מבעוד מועד, שם דוקרנים שם, ולכן גלגלי המכונית התפנצ'רו, ואותו בדואי שנוהג במכונית הזו פשוט יוצא מתוך המכונית, משאיר אותה בפתח הבסיס, ומתחיל להימלט פנימה לתוך הבסיס. במשך קרוב לחמש שעות רדפו אחריו, חיפשו אחריו גם כוחות קרקעיים, גם מלמעלה, גם מלמטה, מלמטה אני אומר, כוחות רגלים בתוך הבסיס, בסופו של דבר, סמוך לשעה 3:40 לפנות בוקר, מוצא כוח קרקעי של צהל את הפרצה בגדר, דרכה הוא נמלט לאחת הפזורות הבדויות. בסופו של דבר, אומרים לנו בצהל שלא היה נזק ולא נגרמו שום תשתיות, פגיעה לתשתיות של צהל, אבל עצם העובדה שמסוגל לאדם כזה, ויהיה אירוע כזה אפילו פלילי, לחדור לתוך בסיס כל כך שאמור להיות שמור, כל כך יוקרתי, כל במטוס כזה זה 100 מיליון דולר, רק שכדי שנסבר את אוזנם שצופנו לערב זה. בסופו של דבר הגדר הזאת תוקנה והפרצה הזאת תוקנה, אבל בצהל אומרים שבהחלט ילמדו, יפיקו את כל הלקחים, תוקם שם גם ועדת חקירה לבדוק את כל הנסיבות. יכול להיות שהיה צריך להיות אירוע כזה בשביל להעיר את עיניהם, אבל בהחלט זה אירוע חמור. ואני אוסיף לכך עוד אירוע נוסף שקורה אתמול בבוקר, לא רחוק משם, בסיס שדה תימן, משם נגנבו אתמול בבוקר 20,000 כדורים. אז אם מחברים את כל הדברים הללו, משהו לא טוב קורה בבסיסי צה"ל בדרום. נכון שמדברים על הבדואים, נכון שמדברים על המרחב הזה, אבל מישהו צריך לקחת את החוק לידיים ולהחליט שסוף סוף שמים לדבר הזה סוף. כן, ויפה שעה אחת קודם, קובי פינקלר, תודה רבה. מחאה בעקבות חוסר ההתערבות של גורמי הביטחון בכניסת השב"חים לישראל. ישראל הרוש, אתה מביא את הפרטים? כן, ערב טוב. אנחנו מדברים על פרצה בגדר באזור מחסום תרקומיה. יש לציין שבעיית הפרצות בגדר לא חדשה, עסקנו בה רבות כאן בחודשים האחרונים. לפני שנביא את הפרטים פה, בואו נשמע את ראש מועצה אזורית הר חברון, שלמה דמרי, מדבר על הנושא. עשרות אלפי פועלים עוברים מדי יום במעבר תרקומיה, במעבר מיתר, בלי דין, בלי דיין, כאילו הגדר מיותרת. עשרות מיליארדים הושקעו בגדר המערכת. אבל תמונות שאנחנו רואים מדי יום, ושתושבי סובלים מדי יום, הן פשוט הזויות. כן, באמת כמו שאמר ראש המועצה יוחאי, אנחנו באמת מדברים בסכנה, גם אנחנו מדברים סכנה פיזית, אם אנחנו יודעים את הפרצה ושאר השב"חים יודעים את הפרצה, כל בעצם מפגע שירצה לבוא ולפגוע בשטחי מדינת ישראל יוכל להיכנס משם באין מפריע. בנוסף, אנחנו נמצאים בעיצומם במבצע החיסונים, ואם אנחנו מדברים על הקורונה, בעצם זה בדרך הדלת האחורית של מדינת ישראל מתחת לאף של המחסומים, אנחנו רואים שנכנסים אלפי שב"חים שאין לדעת, נבדקו, לא נבדקו, התחסנו, לא התחסנו. לתושבים נמאס הפקקים וכל הבלגן והיעדר הביטחון, וביום ראשון הקרוב מתכננים לצאת ולהפגין מתחת למעבר עד שמישהו ימצא פתרון לנושא. כן, אז מה באמת אומרים לך בצהל כשאתה פונה אליהם לתגובה? אז פנינו לצהל, ובצהל בעצם אין להם הרבה מה להגיד בנושא חוץ מלהגיד שהם פועלים והם רואים בחומרה. זה בעצם די דומה התגובה שהם כל הזמן נותנים כשמדברים על הפרצות בגדר. צריך לומר שפנינו לא מעט פעמים להרבה גורמים, ובעצם מרגיש שכל אחד זורק את התפוח אדמה הלוהט למישהו אחר, וצהל נשאר להתמודד עם הדברים והחיילים שצריכים לסייר ולהמשיך להיות בשטח. באמת נקווה שבאמת בזמן הקרוב ובמיידית תהיה פתרון, וההפגנה שצפויה ביום ראשון באמת לא תתקיים. כן, אנחנו כאמור נמשיך ונעקוב. ישראל הרוש, תודה רבה. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך יהיו כאן לורה ורטון, יושבת ראש מרץ במועצת עיריית ירושלים, ומשה שטרית, ממלא מקום ראש עיריית בית שמש. הפסקה קצרה, אל תלכו לשום מקום. חזרנו, ואנחנו רוצים לעסוק בשלל ענייני היום, ומצטרפים אלינו שני פרשנים לדבר על העניינים החשובים של היום. שלום וערב טוב לכם, לורה ורטון, יושבת ראש מרץ במועצת עיריית ירושלים, ושלום גם לך, משה שטרית, ממלא מקום ראש עיריית בית שמש, מה שלומכם? שלום וברכה. ממושמעים עם המסכות. נו, אלה חוקי הפורמט. כן, אתם מוכנים לדיבייט של היום? בהחלט. יאללה, אנחנו מתחילים. ממשלת ישראל, הגיע הזמן שתסיימו עם אוזלת היד שלכם. ילדי ישראל במקומות ירוקים וצהובים
צריכים לחזור ללמוד בכל שכבות הגיל. אתם אחראים על כך שילדינו יגיעו לבתי הספר. אנחנו כבר שנה שלמה נמצאים במגפה, ואף אחד ממכם לא חשב להעמיד תוכנית ראויה שילדינו יחזרו ללמוד. כן, אז הורים לתלמידים מותחים היום ביקורת חריפה על אי אישור מתווה החזרה ללימודים, למרות סיום הסגר המהודק. צריך לומר, ישיבת קבינט הקורונה מתכנסת ממש ברגעים אלו, עוד לא לגמרי ברור מה יוחלט, מה לא יוחלט, אבל איפה אתם על הסקאלה הזו, האם צריך לפתוח את מערכת החינוך ואיך? אני חושבת שצריכים לפתוח, היו צריכים לפתוח מזמן, וגם היו צריכים לערך עם פתרונות של שעות שונות, של קפסולות. אני חושבת שזה פשוט פשע נגד הילדים שכמעט שנה שלמה הם לא היו בבית ספר, וגם כל יום יש הפתעות ושינויים במדיניות, יש הרגשה של אנרכיה מוחלטת ועצוב מאוד. אבל אני חייבת לשאול אותך, דוקטור ברטון, כי כשאת אומרת צריך לפתוח, ראינו מה היה כאן בגל הקודם, כשאילצו את ממש היה ריב בתוך הממשלה בין כחול לבן לליכוד, כחול לבן לחצה ממש לפתוח את מערכת החינוך, ראינו את העלייה מאוד מאוד גדולה בתחלואה, ראינו למה זה הוביל, אנחנו יודעים גם שהמוטציה הבריטית מדבקת הרבה יותר, אין את החשש הזה ששוב נראה התפרצות מחודשת, גם ככה מספרים גבוהים, מספרי התחלואה. ודאי יש חששות, אבל צריכים לערך, צריכים לנסות, צריכים גם להשתמש בפתרונות שונים. אנחנו שיאנים בכל העולם עם מספר הימים שבתי ספר היו סגורים, וזה לא היה צריך לקרות. יש לנו הרבה יתרונות על פניו, מבחינה הזאת שאין לנו גבולות פתוחים, ויש לנו מעקב, ואנחנו מדינה יחסית קטנה לחלק מהמדינות שמתמודדות עם המגפה. משה, אולי... חבל לי. כן, משה, אולי באמת משרד החינוך לא נערך. כלומר, כל פעם יש מין תחושה שמגיעים לקו הסיום ואין איזה תוכנית פעולה ומאלתרים מעכשיו לעכשיו. תראה, אני חושב שבאופן כללי ההתייחסות שלנו לאירוע של הקורונה היא חייבת להתנתק מהאפשרויות לניגוחים פוליטיים. ושאני שומע שכחול לבן באים לאתגר את הליכוד ואולי לנסות להיות המושיעים הגדולים של המדינה ואולי לגרוף אי אלו קולות כתוצאה מכך, אז אני מבין שיש כאן איזושהי בעיה. אנחנו מתמודדים עם מגפה שלא חווינו, וכנראה גם העולם לא חווה במאה השנים האחרונות. וההסתכלות חייבת להיות קודם כל מהזווית של המגפה. ברור שיש כאן נזק, יש לי ילדים קטנים בבית, אני רואה את ההשפעות, אין ספק שהסיטואציה הקיימת היא קשה ואכזרית כלפי הילדים, כן. ואין גם ספק שיהיו לכך השלכות בעתיד. יש הרבה מאוד דברים שאני צריך להתמודד איתם גם אחרי הקורונה. אבל באמת... חייבת להיות הסתכלות, כן. שקודם כל יבואו ואומרו אותם מומחים שמבינים בתחום הזה, שיאמרו שאנחנו, שהסיטואציה היא קשרה לפתיחת מערכות הלימוד. אני מתגורר בעיר אדומה, גם לאורה פה היא בעיר אדומה. יש לנו גם אחריות כלפי התושבים שלנו. בסופו של דבר, אם אנחנו נוביל לסיכון חיי אדם, אם אנחנו נוביל לעוד לוויות ולעוד חולים, לעוד חולים במצב קשה, אז האחריות היא עלינו. טוב שאלת את הנושא של הלוויות. להתנהל בצורה פוליטית נכונה. יש אתגרות מוחלטת. ואם אני, חבל לי שאני צריכה להזכיר את זה, אבל הממשלה הזאת קמה כממשלת חירום לטפל במגפה. זאת הייתה הסיבה שהיא קמה ברכב שהיא קמה. ומה שאנחנו רואים, כמעט שנה אחרי הפרוץ המגפה, אין תוכנית כלכלית, אין תוכנית לשיקום הכלכלה, אין תוכנית למערכת החינוך, הורים נשברים, ילדים במצוקה, ואין אפילו שום דבר, שום תוכנית לאף אחד. המטרה הייתה להוביל אותנו לקמפיין בחירות נוסף. לא למשרד החינוך, לא למשרד האוצר. זו ממשלה שמהיום הראשון היה לקמפיין. הממשלה לא מתכנסת, זה פשוט מכפיר. אבל כשהייתה ממשלה צרה, ראינו התנהלות, ראינו דרך, ראינו אג'נדה, כשהממשלת חירום הלאומית, מהיום שהתחילה, היא התחילה עם קמפיין בחירות של כחול לבן לבחירות הבאות, כי הם כנראה גם הבינו שהדבר הזה לא הולך להתקדם. שזאת בדיוק הנקודה. שאין שום סדר יום. שזאת בדיוק הנקודה שאני... יש לנו ראש ממשלה. אבל תרשו לי, אבל תרשו לי, כי זאת בדיוק... תרשו לי, כי זאת בדיוק הנקודה שאני רוצה להתעכב עליה. העובדה שהיה כאן כל הזמן חיכוכים בתוך הממשלה, מאוד קל להגיד, בואו נפתח, בואו נפתח את חדרי הכושר, בואו נפתח את מערכת החינוך, בואו נצא מהסגר. מהצד השני, צריך גם להתמודד עם מימדי התחלואה והמגפה הזו, זה משהו לא ידוע שפגש את כל העולם באיזשהו מקום. היה צריך ללמוד ולהסתנכן לפי מה שקורה בשטח. בדיוק. אני מסכימה, זה לא נעשה. מה שקורה זה שאנחנו מנהלים סוג של מט פריירים,
יש פריירים ויש לא פריירים, וברגע ש... זה כאילו ככה ההסתכלות של הרבה מאוד, הפריזמה של הרבה מאוד אנשים, שמובלת על ידי גורמים פוליטיים, שמנסים לעשות רווח פוליטי מהעסק הזה. גורמים פוליטיים, יש לנו ראש ממשלה שלא מתפקד. כשהנושא הזה מתקדם, אז מה שקורה בסופו של דבר, אנשים אומרים, למה שאני אהיה פרייר? אז אני גם אלחץ, אני גם אלחץ. ולא חסרים אנשים שאמרו לי, כן, אני אלך ללוויה, או כן, אני אשלים עניין, כי מה לעשות? אני לא יכול להבין מדוע יש הפגנות בבלפור, אם אנחנו רגע לפני בחירות. זה גם דברים שאנחנו שומעים. אני בטוח שגם את שומעת. נכון, החוק אבל... החוק אומר גם שצריך לעבור שאסור שיהיו לוויות המוניות. היה גם אפשר להבדיל להגיד שההפגנות הן מותרות, סליחה, שהלימודי תורה, לימודים את הלימודי התורה מותרים, אבל הפגנות בבלפור לא מותרות. הרי ברור שהפגנות בבלפור הן הפגנות של בבלפור מהיום הראשון, מהיום הראשון של הממשלה הזאת קמה, זה החלק מהאג'נדה של כחול לבן. זה החלק מהאג'נדה, כדי להראות, תראו, אנחנו עם ביבי, אבל אנחנו גם לא עם ביבי. אנחנו כל היום רואים את הריקוד הזה, את הריקוד הלא אחראי הזה, אבל העיקר לקרוץ לכל הכיוונים. זה אמירה מאוד ברורה. ראש הממשלה לא מתפקד, הוא מתעסק במשפט שלו ומוכן ללחוץ ישיבות, ללחוץ את פתיחת בתי הספר. אני אחמיא לך, דווקא את כאשת מרץ, יש לך אג'נדה ברורה. כחול לבן, שום דבר לא ברור שם. טוב, אתם מרחיבים הרבה יותר. אפשר מאוד להשים אותם. יש לנו ראש ממשלה. אני רק חייבת להגיד, אתם אמור אוקיי, הצינו את הדיון, אתה, משה, אתה מרחיב כל כך הרבה יותר מדי על כחול לבן בשביל מפלגה עם 4-5 מנדטים, אבל בסדר, נשים את זה בצד. היום היא 4 מנדטים, שבוע שעבר הייתה... בואו נעבור לעניין הבא. להגיד שאין תופעת ADE בחיסוני קורונה עכשוויים, זה חוכא ואטלולא. אף אחד לא בדק את זה לאורך זמן. לא על קופים ולא על בני אדם. הניסוי קורה עכשיו, עכשיו כל מי שקיבל את החיסון עכשיו, הוא בעצם שפע ניסיונות. כן. אז הרב יובל אשרוב הצטרף אל מפיצי הפייק ניוז נגד החיסונים, ואנשים, תראו, משתכנעים. כן, עצוב מאוד, אבל אני חושבת שזה, זאת אומרת, שצריכים לפעול בשני מישורים, א', לפעול נגד השקרים שמפיצים אותם, אבל גם צריכים לעשות יותר מאמץ של הסברה והגעה לקהלים שהם מבולבלים, ולצערי גם זה לא קורה, זאת אומרת, משרד הבריאות לא מצליח להפיץ מספיק מידע אמין כדי להיאבק נגד תופעות כאלה, ועצוב מאוד, כי אנחנו כמובן רואים שמשלמים בחיי אדם. כל מי שרוצה שילדיו ילכו לבתי, בתי הספר, וכל מי שרוצה לפתוח חזרה את העסק שלו, ואולי אחר כך להגיע לבית קולנוע, או לאולם אירועים, או פשוט להיפגש עם החברים, חייב ללכת להתחסן. זה פשוט מאוד, וברור שזה מפחיד, וברור שזה מוזר. אף אחד לא הכיר את הקורונה עד לפני שנה פלוס מינוס, אבל זה הדרך לצאת מזה. זו הדרך לצאת מזה, וזה מה שצריכים לעשות. והעניין הוא שאנשים פוחדים מהלא מוכר ומהלא ידוע, אני מאוד שמח, אגב, שפייסבוק התחילו קצת להילחם באותם מפיצי התפיסות כן. על דברים, אלו שיכולים לקרות כצורה מהחיסונים. אני חייבת לשאול אתכם. אבל חייבים לכם להתחסן. זה אין ספק. אולי באיזשהו מקום גם התקשורת הייתה אשמה שהיא נתנה פתחון פה לכל מיני כותרות של תראו מה קרה לבן שלי אחרי חיסון שני, ורעיונות עם כל מיני רבנים, ראינו את הרעיונות עם יורם לס בתחילת המגפה. גם לתקשורת יש חלק בדבר הזה. זה מעניין הנושא הזה. זה מעניין, כי אני רואה את זה בתקופה האחרונה יותר. רגע, רק לא ביחד, רגע, כן, משה? לא, ladies first. קדימה. לא רע. אני חושבת שקל להאשים את התקשורת, ולפעמים האשמה, אבל אני חושבת במקרה הזה, פשוט הממשלה, משרד הבריאות, גורמים אחרים היו צריכים לעשות עבודה יותר טובה, יותר מהר, כדי להבהיר את הדברים. כבר חלפו שרי בריאות, ולא ראינו ממש טיפול בעניין. וחבל, כי זה לא רק, כמו שמשה אמר, רק מי שרוצה לצאת, או מי שרוצה לשלוח בילדים. כן, אני חושבת שכל המדינה הבינה את גודל השעה. צריך להיות חד וברור. זה מה שצריך לעשות, זה מה שיכול להציל כל אחד, והשכנים שלו ובני המשפחה. משה, רק במשפט? אני, רוב תקופת המגפה, אני חושב שהתקשורת ניהלה את האירוע הזה בצורה אחראית. בתקופה האחרונה אנחנו באמת רואים הרבה פתחון פה לאותם גורמים. אני ממש מקווה שזה לא קשור לבחירות הקרובות. אוקיי, בואו נעבור לעניין הבא. הלילה שוב נפגשנו עם אירוע של חוסר משילות בנגב, באירוע שמתחיל בדימונה, מגניבת רכב, ממשיך במרדף אחרי בדואי מהפזורה שנוהג ברכב, לא עוצר וממשיך במסע בריחה, ובסופו של דבר הוא מגיע לתוך בסיס צבאי, שבתוכו נכסים אסטרטגיים של מדינת ישראל, פורץ לתוך הבסיס ומצליח להימלט ממנו. זה לא האירוע הראשון, וכנראה הוא גם לא יהיה אירוע אחרון,
אם לא נטפל באירוע המשילות בנגב. כן, אתמול בסיס משמר הנגב, עבריינים זורקים רימון הלם על חיילים שוחררו הביתה, זה קרה לפני כן, ואתמול שוב אנחנו רואים את הדבר הזה קורה, פורץ נכנס לתוך בסיס נבטים ועושה שם כרצונו, איך זה קורה? זה קורה כי בעיות שמדעתים אותם מתחת לשטיח, יש להם נטייה לצאת ולפרוץ החוצה. אני מעריך מאוד את שר הביטחון פנים הנוכחי. אנחנו נצטרך לגרום לכך שאותם פושעים מהפזורה הבדואית, לא ישתלם יותר לעשות את הפעולות הללו, יותר ויותר יעזו, עד שפשוט אנחנו נאלץ להגיב. השאלה כמה מהר נעשה זאת, זה חייב להיות, וזה, אגב, זה לטעמי, לטעמי זה יגבה מאיתנו מחיר כלשהו, זה לא מהלך פשוט. אבל אתה אומר, השאלה כמה מהר, אנחנו רואים יום אחרי יום מה קורה בנגב, במערב הפרוע, רק בחודש האחרון עשרות אלפי כדורים נגנבים מבונקר בצאלים, תחמושת שנגנבת משדה תימן, כלומר כל יום אנחנו רואים את הדבר הזה קורה. אין ברירה, תהיה חייבת להיות אסקלציה ואכיפה הרבה יותר חמורה כנראה ממה שיש היום, ואני אומר את זה יחד עם הערכה אדירה שיש לשוטרים ולחיילים שלנו, זה פקודות שצריכות להגיע מלמעלה. אני חושבת שלא צריכים להרחיק עד הנגב להרגיש שאנחנו פה על קצה של אנרכיה. אפשר גם ללכת ברחובות של ירושלים, לראות כמה בתי ספר פתוחים בניגוד לחוק. אפשר ללכת לכל עיר ולראות איך הממשלה לא אוכפת את החוק, גם החוקים שלה וגם החוקים, חוקי קורונה. הנגב זה גם מדינת ישראל. לגבי הנגב, ועדיין זה מדינת ישראל, גם בצפון וגם דרום. אני אומרת שלא צריכים להרחיק עד אז, שזו בעיה כללית במדינה שאנחנו מאבדים את השתנות. אני גם לצערי מבינה שכבר ראו עלייה בפשיעה. בעקבות הקורונה יש לנו באמת הידרדרות נוראית. אבל הייתה שם פשיעה עוד לפני, והיה שם פרוטקשן עוד לפני, ופשיעה ופרוטקשן במגזר החקלאי. אבל אני כן רוצה לשאול, אפשר להגיד את זה בלי למצמת. יש לנו בעיה קשה עם פשע מאורגן, הפסורה הבדואית, זאת עובדה. אין בעיה, אבל אני רוצה, פשע מאורגן לא רק זה לא הופך אותי לגזען שאני אומר את זה. אפשר להחזיק בדעות שמאל ולהגיד שיש לנו בעיה, פשיעה קשה. אני לא אמרתי שלא, אני אמרתי שיש פשע מאורגן בכל הארץ לצערי, ולא מטפלים בו. קשה להוציא את זה, אה? לא, אני יכולה להגיד, יש גם בעיה קשה בנגב, יש אנשים שעומדים לסלק אותם מהבתים שלהם, שחיים בעוני, ובגלל זה הם פורצים לבסיסים. אין להם כבישים. הם הולכים לשם. אני לא אמרתי. בגלל שהם... רגע, רגע, חברים, משה, תן לי גם משהו. זה לא מה שאני אמרתי. אני אמרתי, א', יש בעיה של פשיעה. דוקטור ברטון, אני חייבת משפט. אני חייבת משפט, דוקטור ברטון, כי את אומרת כאן, הם אנשים מסכנים. אני חושבת שזה קצת גזענות לציפיות נמוכות. להגיד שהבדואים עושים פשיעה כי הם מסכנים, כי אין להם בתים. לא. צריך לאכוף ביד קשה, פרוטקשן, פשיעה, פריצה. גם הם בעצמם מרימים כל זעקה. הם אומרים למשטרה, טפלו בפשיעה במגזר הערבי. אז לטטא את זה מתחת לשטיח ולהגיד למי טטא? ואני לא, אני אמרתי, יש בהחלט בעיה שם. יש באמת בעיות בכל מיני מקומות הארץ, יש, אבל יש באמת בעיה שם. אני חושבת, אבל אנחנו צריכים להערך לכך שהמצב של כולנו הולך לדרדר בצורה קשה. ואנחנו ראינו כבר כתבות על מספר גניבות בסופרים והכל, ואנחנו על סף של אנרכיה ונורא עצוב, אבל זה מצב. ואני לא מתעדת שום דבר, ואני לא מרגישה שזה נורא, ונורא גם שיש גניבות רכב וגניבות מחקלאים. רק אומרת שאי אפשר להתמקד בדבר אחד קטן ולהגיד שזאת הבעיה שמדינת ישראל צריכה להתמודד איתה היום. כל תושב יש לו זכויות וגם יש לו חובות, זה לא משנה מה המוצא שלו, ולא משנה מה התנאי הפתיחה שלו, גם אם קרה מה שקרה והוא גר בבית לא חוקי ופינו אותו מהבית, אני מצפה ממנו שהוא ישמור על החוק, ואם הוא לא ישמור על החוק, אז החוק יבוא ויאכוף, וגורמי האכיפה יבואו ויאכפו את החוק כפי שצריך. Okay. זה אתגר גדול ואנחנו חייבים להתחיל לענות לו. כן, וכדאי שנתחיל לראות קצת משילות שם בדרום, אנחנו עוברים לעניין הבא.
50 ימים לאחר מותו של הנער אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה, בעת שהרכב בו נסע התהפך במהלך מרדף משטרתי, פעילי מחאה קראו לא לטייח את חקירת נסיבות מותו, עזקו את עצמם היום בשרשראות למשרדי המחלקה לחקירות שוטרים בירושלים. אנחנו יכולים לראות את התמונות, ואני רוצה לפתוח את זה לדיון כאן באולפן. אני חושבת שזה לא המקרה הראשון, כנראה לא האחרון של חשד לאלימות משטרתית, אבל אני לא בטוחה בכלל, כי לא יודעת מה קרה. מה שאנחנו כן יודעים זה שהיו צעירים שידעו אבנים, ושזה קורה כמעט יום-יום, והם דיברנו על הבשורה הבדואית, אפשר לדבר גם על נערי הגבעות, שכמעט יום-יום מתנכלים לאנשים, וגם שם יש מערב פרוע. ולא, אין אכיפה של החוק. יש, אמורה להיות ענישת חובה של 3 שנים למי שמייעד אבנים. רגע, אז אני חייבת לשאול אותך, לא רק אם היו, אלו היו נערים פלסטינים שמייעדים אבנים, גם היית אומרת, בסדר, ושוגג מישהו מת כי הוא יידה אבנים וצריך לטפל בסוגיה הזאת של יידוי אבנים? אני ניסיתי להפריד בין שני דברים, כי היו שני חלקים לתמונה הזאת. אחד, שהיה יידוי אבנים, ואף אחד לא נעצר, ולדעתי, כמה שידוע לי, אף אחד לא עומד לדין על 3 שנים, כי זה חלק מהאירוע. הדבר השני הוא שיש בעיה, רגע, יש עוד דבר, וזה בעיה שצריכים להפעיל את מח"ש יותר, ויש הרבה חשדות, היה גם ילד שאיבד עין פה, כאן, מלאק איסה, היה גם ילד, היה דל חלק שנורה על ידי שוטרים, כשאנחנו יודעים שהוא לא עשה כלום, והוא נהרג. ויש הרבה מקרים שצריכים לחקור אותם, ומח"ש צריך לחקור גם אותם וגם את זה. אבל אני מפרידה, כמו שאמרתי, יש פה שני צדדים. התשובה שלי תהיה מאוד מאוד דומה לתשובה שנתתי לפני 5 דקות בנוגע לפשיעה הבדואית. היה ונעשה משהו שהוא לא על פי חוק, אני מצפה מגורמי האכיפה, במקרה הזה מחלקת לחקירות שוטרים, לבוא ולהוציא את האמת לאור, והאם קרה פה איזושהי בעיה, לבוא ולטפל בה. ככה אנחנו מצפים שיקרה. זה לא קשור מה אותם גורמים עשו או לא עשו דקה לפני כן. יחד עם זאת, ברור שכל מעשה לא חוקי, כל דבר אסור, אסור שיעשה. אבל זה היושרה, אני אגיד את זה בלי למצמץ, למרות שכביכול, כן? מצופה, אם צורכן לא ראה את השיח על הבדואים עם סיפור על בתים שפינו אותם, אני לא אבוא ואספר שאותם חבר נמצאים באיזשהו מאבק אידיאולוגי שאני מסכים איתו לגבי שלמות המולדת. מי שעושה עבירה על החוק צריך להיענש, נקודה. גם אלה שמתנכלים לפלסטינים שבאים לאבד את האדמות שלהם. צריך לבוא ולברר את זה, נקודה. זה לא משנה מה ומי עשה, ואני מקווה שהאמת תצא לאור. אוקיי, בואו נעבור לעניין הבא. הבעל של שירה, איסקוב, יושב בכלא אחרי שניסה לרצוח אותה. ובכל זאת, כאשר שירה ביקשה להתגרש, היא צריכה לחכות שהוא ייתן לה את הגט וישחרר אותה לחופשי. בהתחלה הודכנו שהבעל מסרב לתת גט, היום התבשרנו שלאחר לחץ מסיבי של בית הדין הרבני, הבעל של שירה נתרצה ונתן לה גט, היא יצאה לחופשי. אנחנו מברכות את שירה, כמובן, בבית הדין הרבני על המאמץ המרשים. כן, אז לאחר שסירב אביעד משה, האיש שניסה לרצוח את אשתו שירה איסקוב, הסכים לתת לה גט היום בבית הדין הרבני, הדיינים הבהירו לאיסקוב כי הוא ייכנס לצינוק אם יסרב לתת את הגט. אני מניחה, דוקטור, שאת רוצה להתחיל. כן, אמרת, אני שמחה מאוד בשבילה, אני צר לי שהייתה צריכה לחכות, גם צר לי שהייתה צריכה לעבור את האלימות שהיא עברה, וצר לי שיש עוד הרבה נשים כמוה שגם חווים אלימות, וגם לא מקבלים את הגט שהם היו צריכים לקבל. אני מקווה שנוכל לתקן את עצמנו, אבל בינתיים התוכנית לאומית למאבק באלימות כלפי נשים שוב נדחתה ושוב נדחתה, ולא זוכה למימון שהבטיחו לה לפני כבר 3 שנים. משה? מה אני אומר? אני מסכים עם מה שלאורה אמרה. הנושא הזה מזעזע. אני חושב שמדינה שלמה נחשפה פה. קודם כל, האומץ הבלתי אומן של שירה, שככה לקחה את הסיפור האישי שלה ואמרה את זה מעל כל במה אפשרית. יש משהו, אבל קצת... שמח בשבילה על כך שהיא... יש משהו קצת קורע לב בסיטואציה הזו, שאישה צריכה לבקש גט מבעלה, ואנחנו יודעים מה כל כך הרבה נשים עגונות, כל כך הרבה נשים ששנים יכולות לרדוף אחרי הבעל, ואם הוא לא רוצה לתת גט, הם פשוט לא יתגרשו, וכל החיים שלה, היא לא תוכל להמשיך בחייה.
לי אישית זה מאוד מפריע. אני מבין. אני מבין את לחלוטין את, את, את התפיסה הזאת, ובאמת יש לא מעט סיפורים שאני מניח שרבים איתנו נחשפו אליהם. אז מתי נראה רפורמות נשים עגונות, במערכת הרבנות? נשים עגונות ומסכנות, שבאמת סובלות שנים רבות בגלל, בגלל, בגלל בעל שהתעלל בהן. אז אולי זה הזמן והנה, לרפורמה, והנה, והנה, אולי דוגמה, זה הזמן לרפורמה. זה זמן אגב שמקדם בנישואים אזרחיים, צריך להתגרש ברבנות. אם תשימו לב, הלחץ פה היה לחץ כנראה שהוכיח את עצמו, לחץ מדויק שגרם לו באמת להתקפל ולהיכנע. כי זה סיפור מוכר, ומה עם כל הסיפורים הלא מוכרים שלא מגיעים לתקשורת? כל הנשים שלא נמצאות בתקשורת ורודפות אחרי הבעל שנים, אגב, זה גם קורה הפוך, הרבה פעמים גם גברים, אם האישה לא רוצה לתת גט, גם הם מוצאים את עצמם מגונים, יש לא מעט גברים מגונים, אולי זה הזמן לרפורמה, כדי שאנשים לא יעברו את מסכת ההתעללות הזו. בהחלט יש. זה הזמן, זה גם, אני חושבת, הזדמנות באמת לבתי משפט להיות יותר מעורבים בצורה כזאת שיכלו לעקוף את בתי דין הרבנים, שבדרך כלל לא לוקחים בחשבון דברים שלנו, אני חושבת, היו צריכים להיות מובנים מעליהם, כמו, כמו אלימות. במשפחה שצריכים, זאת אומרת, זה בפני עצמו צריך להיות עילה לגירושין ומתן גט. אני לא אומר שאני מומחה גדול בתחום, אבל מכיוון שאנחנו מדברים פה על, על מערכת שקיימת שנים רבות, והיא בעצם אחת מנקודות הבסיס לדת היהודית, אני חושב שגם פה צריך למצוא את שביל הזהב שגם מכבד את המסורת וגם מאפשר חיים תקינים של אותם נשים. הייתה גם מסורת ארוכה של עבדות, ומסורת ארוכה של שעבוד נשים. וגם במסורת הזאת, היא, מסורת, וגם במסורת הזאת, לא הדת היהודית חיובי. הייתה נחשבת הרבה יותר מתקדמת מראותיה. אני לא משווה, אני רק בסדר, אומרת, אנחנו יודע, יש דברים שצריכים לשנות אותם. כן, אנחנו לא נלך. ויש דברים שצריך לכבד. כן, אנחנו לא נלך עד לשם, אבל אני חושבת שכן יש מקום לרפורמה בכל מקרה. בואו נעבור לעניין הבא. ועוד שמחה, משום שלפני כמה שבועות הבאתי הכרה רשמית של הנשיא טראמפ, המכיר בריבונות הישראלית על רמת הגולן לנצח. ואני חושב שיש צורך לבטא את הערכה שלנו בקריאת שמו של יישוב או קריה על שמו של דונלד טראמפ ברמת הגולן. כן, אז כולנו זוכרים את התמונות היפות האלה מתקופתו כן. של ממשל דונלד טראמפ, ועכשיו שר החוץ של ארצות הברית, אנטוני בלינקן, מסתייג מהכרה בריבונות הישראלית בגולן, עליה הכריז, אנחנו זוכרים, טראמפ. בלינקן כן. אמר, לשליטה בגולן במצב הנוכחי יש חשיבות אמיתית לביטחון ישראל, אבל שאלות משפטיות על הזכות לשטח אין משהו אחר. דעתכם. טוב, יש פה משהו מעניין, כי גם ההסתייגות, מי שיקרא טוב את המילים, יבין שהיא איזה ככה מעודנת. ואנחנו, אני חושב שזו הכוחה הטובה ביותר, לפחות בעיניי, כמה חשוב שבנימין נתניהו ימשיך להיות ראש הממשלה של מדינת ישראל. אנחנו הולכים לקראת נשיאות, שנשיא שהוא לא איזשהו ככה, להבדיל מברק אובמה, לא הולך אחר אג'נדות ככה פרוגרסיביות שיכולות הוא לא בא עם איזשהו מטען מהבית, הוא לא בא עם איזשהו מטען מהבית נגדנו. והנה עכשיו אנחנו הולכים לשלטון חדש, שאחד הכוחות העולים בו זה אותה התנועה הפרוגרסיבית, שבצורה כל כך מעוותת יכולה לחבר בין זכויות השחורים בארצות הברית לבין מצב הפלסטינים ביהודה ושומרון. ונשיא, ראש ממשלה שיעמוד מולו, שאגב, אנחנו לא יודעים מי הוא יהיה, אז אולי לפיד, אולי זה שר, אולי זה בנט, הם עצמם עוד לא החליטו מי יהיה אותו ראש ממשלה. אבל משה, יצטרך, רגע, שנייה, יצטרך בממשלה ככה מוזרה ומיוחדת ומעוותת, לנסות לעמוד מול אותו נשיא, לעמוד מול אותו נשיא שכנראה ילחץ אותו, לנסות אפילו אולי לעצב את הדעה שלו, אותי זה מפחיד מאוד. לעומת זאת, עם נתניהו, אנחנו ראינו טוב מאוד שעברנו 8 שנים של נשיא קשה מאוד, עם תפיסה מאוד מאוד ביקורתית כלפי מדינת כן. ישראל. אבל בואו באמת נדבר לגופו של טיעון, כי אנחנו רואים את השינוי הזה במגמה בממשל, ואנחנו חשבנו לאורך כל הדרך שביידן יתעסק באמריקה, מה שנקרא אמריקה פירסט, אותה סיסמה של אובמה. אבל זה בדיוק מה שאמרתי. והנה יש, אנחנו רואים זה, כל כך כן, מהר מתעסקים בעניינים הישראל. מה, אבל זה בדיוק אוקיי, אבל מה יש, שאמרתי. יש הרבה, נושאים מעניינים. יש הרבה, יש זרמים קיצוניים שם שהולכים ומתחזקים. אוקיי, בוא ניתן לנורא לנו. קודם כל, אפשר
להגיד כל מיני דברים, אבל להשתמש כפרוגרסיבי, כמילת גנאי. גנאי לחלוטין. אוקיי. גנאי לחלוטין. פרוגרסיבי, המילה היא קידום. בעבר זה היה טוב. אם אתה נגד קידום, אז זה מעוות לחלוטין. בואו נשאר בימי הביניים. זה כמו שאתם באת. בואו להרביץ לנשים שלנו. זה כמו שהארגונים יהודה ושומרון הם ארגוני זכויות אדם. בואו נחזור לעבדות. בואו נלך אחורה. בואו נלך אחורה. פשוט עיוות של משמעות המילה. שום קשר לזכויות אדם. החדש אסור מן התורה, אסור שיהיו טלפונים, אסור שיהיה טלוויזיה, כל מה שחדש זה רע. בעגה של הרחוב אומרים תסיע עמוד את נסחפת. פרוגרסיבי בארצות הברית היום זה רע, ללא ספק. משה, בוא ניתן לנורה לענות, כי לא שומעים אתכם בכלל. משה, בוא ניתן לנורה לענות, זה די עצוב. שכך אתה אומר קידום כדבר רע, אז תחזיר את הטלפון הנייד שלך, אני יכול לקרוא לעצמי גם פרוגרסיבי, אני לא. בואו נהיה נגד קידום. כן, זה בדיוק מה שאמרתי. משה, בוא ניתן לנורה לענות, כי לא שומעים אתכם יחד, לא רע. כן. עכשיו, לגבי ביידן, אני בטוחה שהוא יהיה נשיא מעולה. הוא בן אדם עם המון ניסיון, הוא מכיר את האזור. כל מה שאמרו, שהם אמרו שבינתיים, הם כמובן מבינים שבזמן של מלחמת אחים בסוריה, הם לא יכלו לדבר על נסיגה. אבל ברור שהסיפוח של הגולן שבוצע, הוא דבר שמנוגד לחוק הבינלאומי. אולי אנחנו נגיע להסכמות אם אנחנו נציג את זה כחלק מהסכם כולל או משהו אחר. איזה הסכם? שבור... עם סוריה? מה... עם מי נעשה הסכם? ראינו מה אנחנו... מישהו, רק שמישהו ייקח אותנו דברים. לעשות איתנו הסכם. יש מה שנקרא הצעת התוכנית השלום הסעודית. הם נראה לי בהתחלה שחפרו אותה כבר. ולא דיברנו בזה על זה, אבל זה משהו שהוא... אבל אם את מדברת על 2002... האמת, רגע. אני רוצה לשאול אותך, אבל לא, אז אנחנו לא יודעים מה יהיה, אבל בסך הכל זה טריטוריה שלא הייתה שלנו שסיפרנו. אבל תשימו רגע נקודה, כי אני חייבת לשאול אותך, מדברת איתי על הצעות סעודיות מ-2002, כשאנחנו, אני זוכרת את ההצעות המפליגות שהיו פה בשנות ה-90, העם עם הגולן, היה פה מאבק אם צריך להחזיר את הגולן, תמורת שלום. שווי בנפשך מה היה קורה אם היינו מחזירים את רמת הגולן, עם כל מה שקורה עכשיו עם סוריה, עם מלחמת האזרחים לאורך השנים, איפה היינו מוצאים את עצמנו היום, ואיזה מזל שלא עשינו את זה. כלומר, כל המזרח התיכון עלה בלהבות. אז קודם כל, יכול להיות שהיינו מגיעים נסוגים ומגיעים להסכם שלום, אז כל מה שקרה מאז לא היה קרה. לא היה קורה, אנחנו לא יודעים. אבל מה שביקשנו כל הזמן, זה שיהיה הסכם שלום כולל. זה במגילת העצמאות, זה בכל הסכם שחתמנו עליו, שדיברנו עליו, היה חלום כזה. והחלום הזה התבשל. היה חלום גם לחתום עם יפה רפאץ. וביבי נתניהו לא רוצה לדבר על זה. כי הוא עסוק מדי במשפט שלו. הוא עסוק מדי בכל מיני דברים אחרים. והוא לא עסוק בזה. הוא מעוניין יותר לחתום שלום עם אנשים. אבל ראינו מה קרה כשחלטה בראש. אני אשמח לזכות דיבור. אז זה מאוד נחמד שהוא נפגש עם כל מיני נציגים שכבר משנות ה-90 אנחנו בקשר. רגע, רק במשפט. רגע, משה, רק במשפט. קודם כל, נתניהו חתם על הסכם השלום. לא אחד, לא שניים, לא שלושה. ארבעה הסכמים מטורפים שהוא הביא השנה בשנת הקורונה הזאת. ודבר שני, את מדברת על הסכמי שלום. ראינו מה קרה עם אוסלו, ראינו מה קרה כשחתנו על הסכם שלום עם יאסר ערפאת, ולאן זה הוביל אותנו. כלומר, את חותמת עכשיו... מה קרה עם אוסלו? 1,500 הרוגים, אינתיפאדה השנייה. בגלל הודות לאוסלו, יש לנו את הרשות הפלסטינית, יש לנו יותר שקט, ועם השטחים שהיה לנו מאז שכבשנו אותם. זה מה שקרה כתוצאה מאוסלו. וקסאמים הם תוצאה של ההחלטה של אריק שרון, שהוא לא בדיוק מהמפלגה שלי, שהוא רצה לסגת בלי הסכם שלום. בדיוק הפוך ממה שאני אומר. אבל תמכתם בה. רגע, לא, דווקא יושב ראש המפלגה שלי, יוסי ביילן, התנגד לנסיגה מעזה כפי שהיא בוצעה, כי היא לא הייתה במסגרת של שום, לא הייתה במסגרת כוללת יותר, וזה נעשה בלי אישור ובלי תיאום מרשות הפלסטינית. מה שקרה, זה שאריק שרון, מסיבות שלו, החליט לברוח ולהוציא את כולם משם, בלי שום הסכם, ושאיר שם וקום. זאת האמת, זה מה שקרה. אני בעד הסכם ודיבור ישיר, ולגבי ההסכמים שנתניהו חתם עליהם לאחרונה, אני בעד, רק שזה קצת מגוחך, כי כבר היינו בשלום איתם, והם הגיעו לה, הם גם הגיעו לישראל, ללוויה של רבין. כל האנשים הגיעו ללוויה של רבין, והיו בקשר איתם, משפט לסיום, והשכר כבר בשנת ה-90. אבל בסדר. יוזמה הסעודית הוצאה ב-2002, יוזמה שאמרנו לה לא, ומאז שאמרנו לה לא, רק התקרבנו לסעודים, כי כל הנושא של שלום תמורת שטחים זו פיקציה,
אין לזה שום קשר למציאות של המזרח התיכון. זו חולשה, זו פחדנות. אם היינו נותנים את רמת הגולן, אני הקשבתי לך. אם היינו נותנים את רמת הגולן כפי שאת עכשיו מציעה, עזבי, אם אסד היה שוחה שחיית גב בכנרת, היו ממשיכים לשחוט אחד את השני, כי העמים הללו הם לא עמים אמיתיים, הם תולדות של סייקס פיקו. מה זאת אומרת, הם לא עמים אמיתיים? אלו שבטים ועדות שהנאמנות היא קודם כל לשבט. ומה אנחנו? וקודם כל לעדה. ואם הגולן הניתן להם, זה מעניין אותם כקליפת השום. שלום תמורת שטחים לא עבד. מי שהוכיח את זה הכי טוב זה בנימין נתניהו. שלום במזרח התיכון. מגיע אף ורק דרך עוצמה. מנחם בגין לא הגיע לשלום תמורת שלו? עוצמה של מדינה שמוכיחה שהיא עומדת על שלה, ולא מתארת על שום דבר. אז אולי תלך, תקרא קצת היסטוריה. אני קורא הרבה היסטוריה, אני לא צריכה להתנסה עליי. לא, לא, לא. לא, אבל איך אפשר להגיד, איך אפשר להגיד ששולי תמורת שטחים לא עובד, שמנחם בגין, שמנחם בגין החזיר את כל חצי שנה וחתם על הסכם השלום הכי חשוב שנחתם על יום. הוא לא היה פחדן, לעומת מה שאתה מציע. אתם הפחדנים שמפחדים ממה. חברים, אנחנו חייבים... אנחנו חייבים, חייבים לסיים, למרות שאפשר להמשיך את הדיון הזה אל הנצח, ככל הנראה. משה שטרי, דוקטור לורה ורטון, תודה רבה לשניכם. תודה רבה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, אז איך אתם עם החברים המילואים? נפגשים גם בימים שאתם לא על מדים? עכשיו, יוזמה חדשה תנסה לעזור לכם ליצור קצת גיבוש בקהילת המילואים שלכם. שלום לאריאל בן גד, יזם פקל, בונים קהילה במילואים. ערב טוב. שלום לטל, ערב טוב. טוב, אז ספר לי מתי הבנתם שאתם רוצים לגבש את המילואים ניקים. קודם כל צריך להגיד שתוכנית פקל היא תוכנית משותפת לצהל ולקרן מיראז' ישראל, והרעיון הזה של לקחת אנשי מילואים ולהפוך אותם לקהילה, זה נובע כשאתה מסתכל פשוט על אנשי המילואים, זה פסיפס מדהים של החברה הישראלית, והעון האנושי המדהים שנמצא ביחידות המילואים, הוא כזה שפשוט חבל לא לחבר אותו. ומה שאנחנו עושים, אנחנו פונים אל המילואים ניקים דווקא בחיים האזרחיים שלהם, ומלווים את היחידות בתהליך של חיבור בין האנשים ופיתוח היחידה כקהילה, וזה יוצר דברים מדהימים, זה יוצר חיבורים מדהימים, זה יוצר נטוורקינג, זה יוצר ערבות הדדית, ובאמת זה גם מחזק את היחידות לקראת המשימות שלהם בחירום. אבל תגיד אריאל, אני חייבת לשאול אותך, זה לא בבילט אין? זה לא בבילט אין שכשאתה במילואים אתה גם תיצור קשרים גם לאזרחות עם החבר'ה? נכון, א', זה כן, פעם זה היה יותר שם, היום אנחנו נמצאים במציאות שאנחנו עושים קצת פחות ופחות ימי מילואים, ואנשים קצת פחות מתראים, אבל כמו שאת אומרת, הגרעין קיים, והעבודה שלנו היא פשוט לטפח אותו ולגרום לזה להיות יותר חזק, יותר משמעותי, יותר גדול, ולהביא את זה למקומות יותר משמעותיים. כן, אז אתם בעצם פונים עכשיו לקהילות המילואים ואומרים להם, אנחנו ניתן לכם מענק כספי כדי לעבוד על חיי הקהילה? כן, לא רק, אנחנו פשוט יצאנו, המציאות של הקורונה באמת מקשה כמו הרבה מאוד דברים אחרים, היא מקשה על ייצור חיבורים בין האנשים, כי אי אפשר להתחבר, אי אפשר להתקהל, והחלטנו לקחת את האתגר הזה ולפנות, כמו שעושים בקהילה, לפנות אל ההון האנושי, אל הנכסים הפנימיים ולאנשי המילואים המדהימים, ואמרנו להם, בואו תציעו אתם רעיונות יצירתיים וחדשניים, איך עושים חיבורים גם במציאות הזו וגם בכלל. ויצאנו בתחרות, היא נקראת תחרות חושבים מחוץ לקסדה, אני גם מזמין את כל אנשי המילואים שצופים בנו עכשיו, חיפוש קל בגוגל או בפייסבוק ותגיעו אלינו חושבים מחוץ לקסדה. הזמנו אותם להציע רעיונות יצירתיים, איך אפשר לייצר לכידות, איך אפשר לחזק את החיבורים במציאות הזו, ואנחנו מקבלים באמת הצעות מדהימות ומרגשות. אבל בוא תגרה אותם בפרסים, מה הם יכולים לקבל? אוקיי, אז הפרס הוא קודם כל, באמת כמו שאמרת, אנחנו ביחד עם צהל ניתן להם גם תקציב שהם יוכלו לממש אותו של 13,000 שקלים לרווחת היחידה ולמימוש הרעיון והמיזם, אבל בעיניי זה הרווח הנוסף. הפרס האמיתי יהיה שהם ייצרו משהו ייחודי בשבילם אל היחידה שלהם, ואנחנו נזמין אותם לפתח אותו ונלווה אותם בתהליך היישום שלו ביחידה, יחד עם המנחים שלנו מתוכנית פקל ובסיוע של צהל,
וזה יהיה הרווח האמיתי שלהם, שהם פשוט בסוף ירוויחו קהילה ביחידה שלהם. מדהים, מדהים. ויש גם פרסים כספיים, נכון? צריך לומר, הם זוכים אז אמרתי שיש פה גם פרס של 13,000 שקלים לכל אחת מהיחידות הזוכות, שלוש יחידות שיציעו את ההצעות היצירתיות והחדשניות ביותר יזכו, וזה הולך לרווחת היחידה. ושוב, אנחנו גם נעזור להם ליישם את זה, זה הרעיון, לשם אנחנו רוצים להגיע, ליישם ולחזק את יחידות המילואים. מקסים, אוקיי, חפשו בגוגל, חושבים מחוץ לקסדה, אריאל בן גד, יזם פקל, תודה רבה לך, תודה. יאללה, תעלי, תראות. זהו, אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם שצפיתם.